טובים. אנחנו בפתיחת המשחק השני. צורן פלקונס נגד הצ'יפסי פריקס מאנגליה. צורן פלקונס בצבע כחול. של השופט, הרחקה של קפטן הקבוצה ליד. רגע. סליחה, טעות, הרחקה של איתי וייב. עבירה. בינתיים 0-0, דקה ראשונה למשחק. כמו שציינתי מקודם, צורן פלקונס בצבע כחול. עדיפה יפה של השוער. התקפה של האנגלים, בצד שלנו. ההגנה השתלטה בכדור. וליד בהתקפה איבדנו את הכדור. הגנה לקחה את הכדור, כדור למעלה, אפשר לשחק כדורסל. עבירה של האנגלים. עדיין 0-0, 2 דקות לתוך המשחק. בסדר, יכולה. נורית. המשחק כרגע בצד של האנגלים. משחקים 4-3, 4-4. לא, 4-3, הרחיקו להם שחקן. והתקפה שלנו וגול שלנו 1-0 לצורן פלקונס. רוזי, תעשה רעש. רגע התקפה שלנו אל האנגלים. חזרנו לחצי שלנו של המגרש. הנה, ישי שאולי עם הכדור, ותנועה לעידון אור, קיבלנו את הכדור. הגנה טובה של חן צדיק. עדיפה טובה של ההגנה ושל השוער. חן צדיק עם הכדור, ישי עם הכדור, פס לאחור,
הנה התקפה יוצאת. נעלו פה על המגרש, חן צדיק, דניאל גוטמן ועומר כהן. עומר כהן מהכדור נפל, לדעתי פאול. כדור שלנו בחזרה. כרגע הלחץ הוא על האנגלים. עומר שובמי על המגרש עם גוטמן. ביתה לשער, כמעט נכנס, השוער הדף. ועכשיו עבירה של עבירה של האנגלים, אנחנו עוד פעם 4-3. ניסים, תביא אחד. אנחנו 4-3 בצד של האנגלים, וביתה לא נכנס, שוער הדף את זה. הנה הכדור עוד פעם שלנו, ליעד מוסר לגיא רוזין. נתנו את הכדור וביתה לכיוון השער שלנו מרחוק מאוד, לא למסגרת. שמרנו על השער, עכשיו התקפה. ליעד מוסר למוסטבוי. האם כדור נשאר שלנו? רוזין משתלט על הכדור. רוזין עם הכדור לבד, מסירה וגול! 2-0 סורן פלקונס. אסיסט של רוזין למוסטבוי. שוער של האנגלים נראה שהוא נזקק לטיפול. טיבי התארגן על הציוד. האימפריה הצהובה עולה לשלטון, לא לדאוג, געגביה יגיע. קצת שבירת מתח בהתקפה של פלקון. ידעו לשער, ידעו לשער.
ישי שאולי עם הכדור. לתכנן את ההתקפה נכון. עידו נור עם הכדור. גיינדור לא הגיע לכדור. הוא נלחם. האנגלים בהתקפה, ההגנה שלנו נלחמת. עידו נור לקח את הכדור וביתה לשער. לא נכנס. האנגלים כרגע עם הכדור. אופיר לופו עולה למגרש. דניאל גוטמן למגרש. עומר שובמי ועומר כהן על המגרש. ביתה לשער שלנו והם מפספסים. הנה הכדור שלנו. גוטמן מוסר לעומר כהן. עומר כהן לשובמי. לא, ללופו, סליחה. יופי של פס, עומר. האנגלים עם הכדור. כרגע 2-0 לצורן למי שיצטרף עכשיו. עומר שובם עם הכדור. פס לעומר כהן. פס לאופיר. כמעט. עוד כמה כאלה וזה ייכנס. כדור אצלנו ליד השער. שוער השתלט על הכדור. יופי של מסירות. אסיסט של ליד, גול של איתי וייץ. 3-0. והחלפת שוער. הפסקה. חברים, יש לנו כרגע הפסקה. הפסקה. אבל למה הוציאו אותו? את מי? הוא לא שם ברגל. טוב, אז אנחנו במחצית, בהפסקה. כרגע הורחק לנו שחקן בעצם על השריקה. ספק פאול, ספק לא משנה. טוב, עוד כמה דקות חוזרים עם לשחק, עוד דקה, פחות מדקה. פעם לא נפסיק את השידור. איתמר מתחמם ועולה לשחק. יונתן עד עכשיו משחק מעולה, איתמר עולה להמשיך באותו קו. חברים, תעשו שלום בבית! תעשו שלום בבית! הנה,
עוד כמה שניות הם חוזרים, הנה הם חוזרים למגרש. הוא שחקן 2 דקות בחוץ, תכף הוא יחזור. אנחנו כרגע איתמר. אנחנו מתחילים, מצטער, אין לי את האישור לעמוד לפני הרשת. או שאתה יכול להכניס אותה פה ברבע. לא יראו אותו דבר. מה? לא יראו אותו דבר. לא, למה? אם אתה פה ברבע. נראה, אם הוא יצליח הוא יעשה משהו, אבל לא נראה. טוב, ננסה להשתחל מאחורי הרשת. שחקן רביעי לצורן קלפי. הנה ליד עם הכדור, פס, גיא רוזין, מצטער על העיכוב. ברור שעכשיו רואים יותר טוב, מקווה שלא יצלקו אותי בקרוב. ובעיטה לכיוון השער שלנו, עידו נור עם הכדור. חיפה, לא נשרק. אינדור עם הכדור, כמעט. אנחנו כל הזמן בועטים לשער. איתמר עדף את הכדור, מעולה. החלפה כרגע על המגרש ליד אביטן, איתי מוסטבוי, גיא רוזין ו-54, רגע אני לא כל כך רואה, זה איתי וייץ. איתי נלחם על הכדור, הכדור חזר לחצי שלנו של המגרש, הם שלחו רק שחקן אחד, איתי מוסטבוי עם הכדור, הוא רץ קדימה, רוזין עם הכדור ביתה וכמעט, וניסיון של איתי עוד פעם הכדור אצלנו, בועטים לכיוון השער, כדור עדיין שלנו, איתי נלחם חזק, כדור אצל רוזין, פס לליד, לא, חטפו את הכדור לפני, מוסטבוי בהגנה, נכנס גול אחד, האנגלים הכניסו 4-1 לנו. לא נורא. אנחנו
אנחנו מובילים, יש עוד 6.5 דקות לסיום המשחק. החלפת רביעייה, עומר כהן, שוב עמי, אופיר לופו ודניאל גוטמן על המגרש. אופיר עם הכדור. מאבק קשה. עומר נותן הגנה, מנה ביתה לשער. ביתה לשער, איתה מועדה אופיר עליו. ביתה עוד פעם לשער שלנו, קורה, כדור אצלנו. עומר סובמי עם הכדור, פס, ביתה לשער. עומר סובמי עם הכדור, נוסד למעלה לאופיר. עומר כהן עם הכדור. כדור נשאר חופשי. לקחנו אותו כמעט, עומר סובמי בהגנה. קשה לעקוב אחריהם. כמעט. הנה, כדור חזר לצד שלנו. גוטמן ועומר סובמי רוצים. ליד הפיתן במגרש, מוסר לאיתי וייץ, פספס את הכדור. איתי וייץ עם הכדור על השער. השוער שלהם עדף את זה. ורוזין, וגול! היה הסיס פה של מוסטפוי של איתי וייץ, רוזין עם הכדור. ארבע דקות לסיום, 5-1 וקורן פלקון. פסק זמן כנראה. פסק זמן. אלה הילדים שלנו, העתיד של הספורט. איתמר. אנחנו עם רביעייה, איתי וייץ, גיא רוזין, איתי מוסטבוי וליד. כרגע התוצאה 5-1 לנו, פחות מ4 דקות לסוף המשחק. איתי מוסטבוי עם הכדור, מוסר לליד, ליד השער עליי. לא, הוא עדף את זה. 3 דקות ו-20 לסוף המשחק, 5-1 לנו. אנחנו בלחץ על הצד של האנגלים. מסירה של ישי, עידון הוא עם הכדור. גיא אנדור עם הכדור, מוסר לישי.
איבוד כדור, צריך לקחת אותו חזרה. אסור לוותר על אף כדור. גיא אנדור. מחליק. האנגלים עם הכדור. הגנה, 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 הגנה. בן צדיק לקח את הכדור. הם בהתקפה. שי בהגנה יפה של איתמר, עוד אחת של איתמר. חזרנו לשער. גאנדור עם הכדור. מתחפש למי למסור. גיא עם הכדור, גיא עם הכדור. והוא מסר הצידה דרך הקיר. גוטמן עם הכדור, חזרה לאופיר, גיא באמצע ו... פאול של האנגלים. שטיבי מסתדר עם הציור. ניסה כמה סטים, כרגע הוא מסתדר. חכה לנו עוד טורניר קשה. האנגלים עם הכדור. הגנה צריכה לעצור אותם, אסור להם לעבור. איתמר תפס דף את הכדור, כדור שלנו. עידן קופרמן מסר לעומר כהן והנה הכדור, כמעט איבדנו אותו. ליד עומר כהן נלחם, כדור עדיין אצלנו. נראה כמו פאול של האנגלים, לא נשרף. כן, שוער שוויצר ישיל לאיתמר את הציוד. נקווה שימשיך ככה עד סוף הטורניר. משחקים שלנו די עוקבים אחד אחרי השני. נמשיך לשדר. עידן קופרמן בהגנה, כדור אצל שטיבי ונגמר המשחק 5-1 לנו. זיקי! טוב, נגמר השידור, הוציאו אותי החוצה מהרשת, שמו לב שאני פה. יש לנו עוד 2 משחקים היום ונראה מה יהיו התוצאות. כן, ובתים כרגע, אנחנו בבית נראה שהוא היותר קשה. מכאן רק נמשיך הלאה. חברים, נתראה במשחק הבא, נשלח עדכון לגבי שעת השידור.